נעבור לכמה הלכות שנוגעות לדינים המיוחדים של השנה הזו, שנת תשפ"א, שערב פסח חל להיות בשבת, וזה מעורר כמה אתגרים שצריך להתמודד איתם, כי מצד אחד בשבת יש מצווה בכל סעודה, ליטול ידיים, בריך מוציא לחם מן הארץ וברכת המזון. וכאן, מה נעשה עם החמץ? מה נעשה עם מקלה חמץ במוצאי שבת שכבר נכנס פסח? ובכלל, כל ערב פסח, פסח הוא לא כמו כל החגים, שרק בכניסת החג חלים הדינים של החג. בפסח אסור לנו לאכול חמץ כבר מהבוקר. יש שעות שעדיין מותר לאכול חמץ, ואחרי הזמן הזה כבר אסור לאכול חמץ. אפילו שעדיין לא נכנס פסח, מהבוקר כבר אסור לאכול חמץ. מצד שני, גם לאכול מצה, בערב פסח אסור לאכול מצה. כל היום, כל שנה, בערב פסח לא אוכלים מצה. למה? כדי שיוכל את המצה בליל הסדר לתיאבון. אם כל היום יאכל מצות כי אסור לאכול חמץ, בליל הסדר כבר אין לו חשק לאכול מצה. לכן אסור לאכול מצה כל היום. אז מה עושים עכשיו בשבת הזו? מצד אחד צריך לברך המוציא לחם מן הארץ, ברכת המזון, ויש שלוש סעודות בשבת, ומצד שני אתה אומר אי אפשר לאכול מצה ולא לחם, אז מה עושים? יש שתי אפשרויות שכל משפחה צריכה להחליט לעצמה איזו אפשרות היא מעדיפה. אפשרות אחת, לקחת מצות ביום שישי, מצות שלמות, לטגן אותם או לבשל אותם, ואת אלה כן מותר לאכול בערב פסח. ומצה שהיא שלמה, שתגנו, אם יש, יש לנו דין, כל לחם שיש בו כזית, ותגנו או בישלו אותו, ברכתו נשארת ברכת המוציא לחם מן הארץ. אם פחות מכזית, אדם שלוקח חתיכות קטנות של לחם, מטגן אותם בביצה או בשמן, או מבשל אותם, זה הופך להיות מזונות. אבל אם יש בזה שיעור של כזית, ותגנו או בשלו, הברכה נשארת המוציא לחם מן הארץ. ובשבת, הרי צריכים לבצוע, בברכת המוציא, צריך לבצוע לחם שלם. לכן, ביום שישי, לפני שבת, לוקחים... מצות שלמות, בכמות שרוצים לשבת שיהיה לכל המשפחה. או מתגנים כל מצה בפני עצמה, אפשר לתגן אותה בביצה או בשמן, או להכין מרק עוף וכדומה, ולקחת חבילת מצות, להשרות אותם במרק הרותח, כך שיספגו את הטעם של המרק, זה כבר נקרא מצה מבושלת, רק בזה צריך להיזהר לא להוציא מיד, כי הם יתפוררו. להמתין קודם שהמרק יתקרר, ואז בזהירות להוציא את המצות, להשאיר אותן שלמות. ואז בערב שבת לא צריך מצות מטוגנות. אפשר לברך המוציא לחם מן הארץ על מצות שלמות. כי ביום שלפני פסח, כלומר, אם פסח הוא היום בלילה, אז כל יום אתמול עד הלילה מותר לאכול מצות. רק ביום של ליל הסדר אסור לאכול מצות כדי שיאכל מצה לתיאבון. אז בליל שבת אין שום בעיה, לא צריך לקחת מצות מטוגנות או מבושלות. אפשר לקחת מצות רגילות. ליטול ידיים, לברך המוציא לחם מן הארץ, ומבשלים הכל כשר לפסח. כאילו הקדמנו את פסח ביום. רק עדיין זה יום חול, מעיקר הדין מותר לאכול חמץ. אבל בשביל לא להסתבך אחר כך מה נעשה עם הכלים, ושלא יהיו פירורים, ועד שניקינו את כל הבית, בפרט אם יש ילדים קטנים. אם יש ילדים קטנים בבית, נכדים או ילדים, ובאים בשבת, כולם שרים, ודברי תורה, והילדים מסתובבים עם הלחם אחרי כל מה שניקו. אז הפתרון הכי טוב... זה לעשות את האפשרות הזו שהזכרנו עכשיו, שבעצם מיום שישי עברנו כבר לפסח. מבשלים בסירים של פסח, אוכלים בכלים של פסח, אפילו שמותר עדיין לאכול חמץ, אבל מתחילים הכל לפני. רק כדי להתמודד עם העניין של המוציא לחם מן הארץ, אז בליל שבת אנחנו מברכים על המצות המוציא לחם מן הארץ. אמנם המנהג כל השנה לברך מזונות על המצות, אבל בפסח מברכים המוציא כי זה הלחם היחיד שיש לנו. וכאן בשבת הזו, אף על פי שמותר לאכול חמץ, אבל זה הלחם שיש לנו, אז אפשר לברך עליו המוציא. גם כל השנה מי שברך המוציא על מצה, יצא ידי חובה. נהגו לברך מזונות, אבל מי שמברך המוציא יצא ידי חובה. אמנם כל דבר מזונות שהוא נקסס, דבר שהוא, שהוא, שהוא... לא אוכלים אותו בצורה רכה, אלא כוססים אותו, ברכתו מזונות. אבל זה דווקא באופן שרגילים לאכול אותו בתור עוגה. כמו מציות כאלה שאוכלים אותם בפני עצמם. אבל המצה, אף אחד לא אוכל מצה בפני עצמה. בדרך כלל מצה, או מורחים משהו, או אוכלים ממשהו. זאת אומרת, אנחנו מתנהגים גם כל השנה עם המצה כמו עם לחם. לכן, אף על פי שהיא נכססת, מי שברך עליה כל השנה מוציא לחם מן הארץ, זה גם בסדר. והשבת, שזה הלחם שלנו, אז זה כמו בפסח. אפשר לכתחילה לברך על זה המוציא לחם מן הארץ. לכן בליל שבת עושים קידוש רגיל של שבת, כמו כל שבת, נוטלים ידיים, רק במקום לחם לוקחים מצות והכל כשר לפסח, כל הסלטים, כל האוכל, הכל כשר לפסח. סיימנו עם החמץ בבוקר. למחרת, מתפללים שחרית, עושים קידוש, אבל היום צריכים לקחת מצות מטוגנות או מבושלות. כי מצה רגילה, ביום אסור לאכול כי יש בלילה את ליל הסדר. אבל מצה מטוגנת או מבושלת, כן מותר, ומכיוון שיש בה כזעי תשלמה, מברכים עליה מוציא לחם מן הארץ. סעודה שלישית צריך לזכור לסיים אותה לפני שעה עשירית. יש הלכה שבערב פסח, בגלל שבליל הסדר יש לנו לאכול ארבע כזתות של מצה, שתי כזתות של מרור, של חסה, ארבע כוסות של יין, צריך להיכנס, כשהוא רעב, להיכנס לחג. אם נכנס, כשהוא שבע, הוא לא יוכל לקיים את המצוות של הסדר. לכן משעה עשירית אסור לאכול ארוחה כבדה, ארוחה רצינית. אז עד שעה עשירית, מה זה שעה עשירית? שעה עשירית כוונה מתחילת היום. השנה תשפ"א זה יוצא עשרה לארבע. כלומר, לסיים סעודה שלישית לפני עשרה לארבע. ואז עד הערב כבר שוב מסוגלים לאכול. סעודה שלישית, מעיקר הדין, אפשר גם לא לאכול לחם. כל שבת לכתחילה אוכלים לחם, אבל לא חייבים לחם. אפשר לקחת דברים אחרים. אז בשבת הזו אפשר לקחת מצה עשירה, או אפשר לקחת פירות. מעיקר הדין, אדם ששבע ולא יכול בשבת רגילה, יכול אפילו לצאת סעודה שלישית בפירות. יותר טוב של שבעת המינים, לקחת מרים לאכול אותם, לצאת בהם ידי חובה של סעודה שלישית, אחר כך מברך ברכה אחרונה. אז בשבת הזו של ערב פסח, או שאוכל עד עשרה לארבע עם מצות מבושלות או מטוגנות, או שאוכל פירות, אפילו אחרי שעה עשירית, אפשר לאכול פירות. יכול לקחת כמו תמרים או דברים אחרים, ובזה לקיים מצוות צעודה שלישית. בכל מקרה, ייזהר לא למלא את קריסו, שלא ייכנס לתוך החג כשהוא לא מסוגל לשתות את הארבע כוסות וכל מה שיש לנו בליל הסדר. עד כאן אפשרות אחת, שבעצם קיבלנו את השבת כאילו שנכנסה פסח. הכל כשר לפסח. מה עושים ביום שישי במצב כזה? יום שישי, בבוקר, אמנם כל היום מותר לאכול חמץ, אבל כדי שאנשים לא יתבלבלו בשנים אחרות ויזכרו שאכלנו חמץ כל היום, מקפידים לשרוף את החמץ כמו כל שנה. השנה, תשפ"א, בשעה 11 וחצי, צריך להיות כבר אחרי השריפה של החמץ. מי שמשאיר חמץ לשבת, כמו האפשרות השנייה שתכף נדבר עליה, אז ישאיר רק את החמץ שהוא צריך לשבת. אבל עד 11 וחצי, חמישי בלילה, השנה יוצא שחמישי בלילה מעבירים את השעון לשעון קיץ, בשתיים בלילה מזיזים את המחוגים לשעה שלוש. אז למחרת כבר הכל זז קדימה, ולכן עד 11 וחצי צריך לדאוג כבר לבער את כל החמץ, כמו כל שנה ששורפים את החמץ. נעבור כעת לאפשרות השנייה. האפשרות השנייה שהאדם אוכל חמץ בשבת אבל צריך להיזהר עד סוף זמן אכילת חמץ. השנה תשפ"א סוף זמן אכילת חמץ בשעה עשר ועשרה. שבת רגילה אנשים בשעה כזאת בבית כנסת בדרך כלל. אז מי שרוצה לאכול חמץ בשבת הזו שלפני פסח שיתפלל מוקדם, יתפלל בנץ באופן שעד עשרה לעשר, עד עשר ועשרה, סליחה, עד עשר ועשרה, יסיים לאכול את החמץ. כי אחרי עשר ועשרה בשבת כבר אסור לאכול חמץ. אנשים שנוהגים בצורה כזו, מה יעשו עם הכלים? כלים של חמץ, בשבת אסור להדיח כלים ש... בשביל מוצאי שבת. והוא לא אמור להשתמש בהם עוד בשבת. הפתרון הטוב ביותר, להשתמש בכלים חד פעמיים. אותם שבשבת עדיין אוכלים חמץ, ישאירו מעט חמץ בצד, מה שצריכים לצורך השבת. 11 וחצי ישרפו את... עד 11 וחצי של יום שישי בבוקר ישרפו את הכל. בשבת רק מה שצריך בסעודה, והשאריות שיש יפוררו אותם פחות מכזית, וישימו בזה שקית, ישליכו בפח האשפה שבחוץ, לא ישאירו בבית שום עניין של חמץ, ואז עושים את הביטול. מי שבשבת בלי חמץ יכול לעשות את הביטול ביום שישי. מי שבשבת עדיין אוכל חמץ, לאחר שסיים... את כל החמץ, ייקח את המחזור, יש את הביטול שאומרים כל חמירה דאי כבירשותי, דא חזיתהו דלה חזיתה, דביארתהו דלה ביארתה, להבטיל ולהווה כעפרה דהרה. כלומר, כל החמץ שיש לי, בין אם ראיתי בין אם לא ראיתי, הכל יהיה בטל כעפר הארץ, ואז נכנס כך לחג כראוי. שבת אחר הצהריים, אסור לערוך את השולחן. אסור להכין מקודש לחול. מוצאי שבת ליל הסדר. אפילו אם באים הרבה אורחים ויש טרחה גדולה, אבל זו הלכה שהיא נכונה בכל שבת. אם יש מוצאי שבת יום הולדת, מותר בשבת לערוך את השולחן, להכין את כל העניינים? זה מכין מקודש לחול. שבת יש בה קדושה, אסור להכין מקודש לחול. החג, אף על פי שיום טוב הוא גם יום קדוש, אבל הקדושה של השבת גבוהה יותר. אין שבת מכינה ליום טוב, אסור להכין משבת ליום טוב. ובאמת במוצאי שבת, כשיש לנו חג במוצאי שבת, בין אם החג הזה הוא פסח ובין אם הוא חג אחר. בקידוש אנחנו מכניסים גם הבדלה. חוץ מהקידוש של החג, גם מוסיפים את העניין של ההבדלה, ולא אומרים המבדיל בין קודש לחול, אלא ברוך אתה השם, המבדיל בין קודש לקודש. כי שני הימים קדושים. אז מה עושים בשבת שיש ליל הסדר ואישה צריכה לערוך? הגברים הולכים לבית הכנסת עד שחוזרים, אורך זמן, הם חוזרים יותר מאוחר בדרך כלל. היא תסתכל בלוח שנה, מתי יצאת השבת וכניסת החג. כשהשבת יוצאת, רק אז, לאחר צאת השבת, היא תגיד ברוך המבדיל בין קודש לקודש, ואז היא צריכה להדליק נרות של החג. בשבת עצמה אסור להדליק נרות של החג, צריך לוודא ששבת יצאה. אחרי שהשבת יצאה, מעבירה מאש לאש, לכן חשוב ביום שישי שכל אדם יניח בבית נר נשמה שדולק הרבה שעות, כדי שתהיה אש מוכנה במוצאי שבת, ואז האישה תוכל להעביר מאש לאש כדי להדליק את הנרות של יום טוב, והיא מברכת, אשר קידשנו מצוותיו וציוונו, להדליק נר של יום טוב. אחר כך יכולה לערוך את השולחן. עד שיבוא הגברים מבית הכנסת, תערוך את השולחן. הגיעו הגברים, ירתמו גם הם לעזור ולסייע ולארגן ול את הכל, לעזור לאישה כדי שהכל יהיה על הצד הטוב. מספרים שבא פעם אדם אחד לאדמו"ר שלו ואמר לו, כבוד הרב, אשתי אין לה יראת שמיים, אני לא יודע מה לעשות איתה. שאל אותו מה קרה? אמר לו כל יום שישי, נכנסת שבת והיא עדיין מארגנת את הבית. ואני אומר לה, שבת? והיא ממשיכה. שאל אותו הרב, ואתה בסדר בזה? אמר לו, ודאי, כבוד הרב, אני כבר משתיים מאורגן, מקולח, יושב לקרוא ספר. אמר לו, אשתך אישה צדיקה, ועלתה במקום לקרוא ספר, לך תעזור לה. ואז תראה שהיא לא תצטרך לעבוד עד כניסת שבת. אתה עם המנוחה שלך, אתה חושב שזו רק עבודה של נשים? אדרבה, מצווה בו יותר מבשלוחו, לעשות ביחד. זה אפילו יום שישי רגיל. הגמרא מספרת על גדולי חכמי ישראל, שהיו נשיאי הדור, ועשירים גדולים. והיה להם משרתים, ורבנים גדולים, ובכל זאת הם עצמם ביום שישי היו נכנסים למטבח, זה היה מולח את הדג ומכין אותו, מכשיר אותו לאכילה, זה מבקע עצים, היו עושים עבודות שונות כדי לזכות להיות שותפים בהכנות לקראת השבת. וכשמוצאי שבת ליל הסדר, ודאי שצריכים להירתם כולם ביחד, ולעשות ולפעול כדי להזדרז כמה שיותר מהר, שהכל יהיה ערוך ומוכן. מה שיכולים להכין מיום שישי יכינו, למשל קערת הסדר, אפשר להכין אותה ביום שישי, ישים אותה במקרר, בדברים שצריכים את המקרר. אבל לחסוך עבודות במוצאי שבת, כי כל המהות של ליל הסדר, מה המטרה של ליל הסדר? מה זה ההגדה של פסח? לא אגדה באלף, אלא הגדה. והגדת לבנך ביום ההוא לאמור, בעבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים. כל המהות של חג הפסח זה חג של החדרת האמונה בילדים, בדורות הבאים. לכן קונים להם עניינים שונים כדי לשמח אותם שלא ירדמו. אז היו נותנים להם אגוזים בשביל לשמח אותם, כליות ואגוזים. מי שהיה נשאר היו נותנים לו, היום אתה צריך לשלם לילד שיסכים לאכול אגוזים. <laughs> אז זה היה הממתקים שלהם. היום תדאג לו, ממתקים שהוא אוהב עם הכשר מהודר לפסח, תכין להם, תעשה להם הפתעות. לכן גם אלה שנוהגים להחביא את האפיקומן ומי שמוצא מקבל פרס, כל זה נועד לעורר את הילדים שלא ירדמו. כדי שיישארו, לכן בשבת לעודד אותם שילכו לישון ובליל הסדר יישארו ערים כמה שיותר. כל ליל הסדר, למה הוא נקרא סדר? איזה סדר יש שם? הוא שונה מכל החגים והשבתות. כל חג ושבת יש קידוש, סעודה, ברכת המזון. אבל ליל הסדר, קדש ורחץ, כרפס יחץ, מגיד רוחצה, מוציא מצה, כל הסדר. עד צפון ברך הלל נרצה. למה יש את כל הסדר הזה? למה לא עושים אותו כמו שבת רגילה? כדי לעורר את הילדים שישאלו, אבא, מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? הרי בליל הסדר עושים קידוש. לא כמו שבת רגילה שכל אחד טועם מעט, כל אחד שותה כוס יין. לכתחילה יין יבש, בלי סוכר ולא מבושל. זה יין הכי מהודר. מי שלא יכול, יכול לקחת מיץ ענבים, יכול לערבב. אבל גם, גם גברים, גם נשים, צריכים לשתות רביעית, או לפחות רוב רביעית של... זה בערך... רביעית זה 80 ומשהו סמ"ק. אפשר למדוד בבקבוק של תינוק או כלי מדידה, לראות כמה זה 80 ולבדוק את הכוסות בבית שיש בהם את השיעור הזה. זה לא הרבה, זה מעט מאוד, הכמות הזו. ולקחת כוס כזו שהיא מכילה את הכמות של השיעור של הרביעית, כל אחד מהמסובים, אם יש כוסות מפוארים, כוס, כוסות יפות, עוד יותר טוב, שזה בעצם הפאר וההדר של החג עצמו. ושותים. סיימו את הקידוש, הולכים ליטול ידיים, קדש ורחץ. אבל בלי ברכה. למה? כי עוד לא אוכלים את הסעודה. דבר שטיבולו במשקה, לוקחים כרפס, מטבילים במי מלח, ומברכים עליו האדמה, ואוכלים אותו. והילד שואל, מה קרה הלילה הזה שאנחנו עושים נטילת ידיים בלי ברכה? זה בקדש ורחץ, אחר כך בהמשך הערב יש לנו... רחצה, שם נוטלים ידיים עם ברכה, ואז מברכים ומוציא לחם מן הארץ, פעמיים נוטלים ידיים. הילד שואל בשביל מה זה? למה מטבילים? גם בחרוסת, גם... הוא לא רגיל לראות את זה בשבתות רגילות, בחגים רגילים. כל המטרה בזה לעורר את הילדים לשאלות, שישאלו מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות. והאבא עונה, איפה התשובה? הילד שאל שאלה, איפה התשובה? כל מי שיפתח אגדה של פסח, אחרי מה נשתנה, מופיעה התשובה. האבא עונה לילדים, עבדים היינו לפרעה במצרים, ויוצאנו השם משם בזרוע נטויה. כל הסיפור של ההגדה, זה המגיד. מגיד שיש בהגדה, מספרים לילדים. וכמה טוב שהאבא מדי פעם יחיה להם, מגיע לעשר המכות, יתאר להם בצבעים חיים, איך היו שם עשר המכות, ואיך עם ישראל ניצל, איזה ניסים עשה הקדוש ברוך הוא. כל זה כשילד שומע מאביו שהוא מספר את הדברים, ולומד את הדברים. הוא זוכר את זה לדורות עולם. זה דבר שהוא לא ישכח בחיים שלו. אז זה בעצם כל המהות של ליל הסדר, לכן צריך להשתדל מאוד שהילדים יישארו ערים, כי הדור הבא הוא בעצם העיקר בחג הגדול הזה. אז חוזרים מבית הכנסת, מזדרזים להכין את השולחן, ואז עוברים לקידוש. הקידוש השנה בליל הסדר הוא לא כמו קידוש רגיל של כל ליל הסדר. יש לנו בליל הסדר השנה, בגלל שמדובר במוצאי שבת ותחילת חג, בהלכה כתוב שעושים יקנהז, זה ראשי תיבות. יין קידוש, נר הבדלה זמן. זה הסדר של הקידוש. יין פירושו של דבר, ברוך אתה ה' אלוקינו מלך העולם בורא פרי הגפן. אחר כך את הקידוש עצמו. הקידוש של יום טוב שונה מקידוש של שבת. אשר בחרבנו מכל עם ורוממנו מכל לשון, זה הנוסח של הקידוש של החג. וחותם, ברוך אתה ה' מקדש ישראל והזמנים. אז זה ההתחלה של היקנה הז, יין, קידוש. אחר כך נר, מה זה נר? מברכים בורא מאורע האש. לוקחים נר שכבר הדלקנו אותו ביום שישי, שנשאר עד מוצאי שבת, ומברכים עליו בורא מאורע האש. אחר כך הבדלה, ברוך אתה ה' אלוקינו מלך העולם, מבדיל בין קודש לחול, בין אור לחושך וכולי. ברוך אתה ה' המבדיל בין קודש לקודש. לא כמו הבדלה רגילה שאומרים בחתימה בין קודש לחול. ואחר כך זמן, זוהי ברכת שהחיינו. על כל חג וחג אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה שזכינו להגיע לחג הזה. בסעודה של ליל הסדר, כל אדם צריך להשתדל לאכול את הכזתות לפי הסדר שכתוב בהגדה של פסח. אדם שלא מרגיש טוב. חולה, זקן, או שיש קרוב משפחה שהוא לא כל כך דתי, בא להתארח, הוא לא יודע הלכות, לא יודע כלום. נאמר לו לאכול את כל הכזיתות לפי הסדר, הוא לא יעשה. לפחות לפייס אותו שיאכל כזית אחת. כזית אחת של מצה לפחות יקיים מצוות עשה מהתורה. והכזית הזו צריך לאכול אותה בהסבה, כמו ששותים את היין בהסבה, גם המצות צריך לאכול אותם בהסבה, בשיעור של תוך כדי אכילת פרס. כלומר, תוך ארבע דקות לסיים את השיעור של הכזית. האדם לוקח את הכזית, לועס בהסיבה, וכל ה, הבליעה גם כן תהיה בשעה שהוא מסב על צד שמאל. ההסיבה נועדה להראות דרך חירות. אז בזמנם היו מסבים, היה להם מיתות מיוחדות של הסיבה, כמו שכתוב במגילת אסתר, על מיתות זהב וכסף, או בהמה נופל על המיתה אשר אסתר עליה. איזה מיתה זה היה? לא מיתה של שינה. מי שירצה לישון שם הוא לא יצליח. אלה מיטות קטנות כאלה שהיו מקפלים את הרגליים, מעלים אותם לצד, נשענים והיו מושיטים את היד, כך בסעודות של פאר היו יושבים ואוכלים במיטות כאלה. היום לא נוהגים כך, אין מיטות כאלה. בציורים העתיקים בארמון סנחריב עוד ראו את החריטות האלה שאפשר לראות אותן בארכיאולוגיה, אבל היום אין כל כך את הדברים האלה. עושים את ההסבה, על ידי שאדם יושב על הכיסא אם יש לו כיסא עם ידיות, נשען על הידית בצד, לצד שמאל. אין לו עם ידיות, לפחות על המשענת של הכיסא. אבל כמה שאפשר לפאר את השולחן, בפרט האבא, ראש המשפחה, שהוא עורך את הסדר, שיהיה לו את הכיסא הכי מפואר, אם יש קורסה טובה, משהו ככה שנוח לו עם זה, ויקיים את המצוות של החג כראוי. אדם שאכל כזה התמצה ולא הסב, או שתה כוס מארבע הכוסות בלי להסב, צריך שיאכל וישתה עוד הפעם. אישה שלא אכלה בהסיבה פטורה מלשוב עוד הפעם, אבל גבר שלא אכל בהסיבה צריך לחזור עוד הפעם. וכמה שלפני כן מארגנים את עצמנו להכין את החסה בדוקה מתולעים לקנות, היום יש את החסה של... ללא חרקים, אבל גם את זה צריך לשטוף טוב, לוודא, הכל להכין מיום שישי שהכל יהיה מוכן לקראת ליל הסדר, כדי שהדברים ייעשו על הצד הטוב ביותר.